עכשיו בן אדם נכנס היום, הוצאה הגדולה שלו הכלכלית הגדולה זה בית, ופה אני נוגע עכשיו במרחב שזה לא קשור לדתיים ולא קשור לאף אחד, קשור לכל אחד ואחת מאיתנו. האדמות של ארץ ישראל הן אדמות ששייכות לכל אחד ואחת מאיתנו, כי אנחנו, האדם נקרא אדם מלשון היותו חלק מהאדמה. כשעם ישראל נכנס לארץ ישראל, השם חילק ל-12 אזורים את הארץ, וקבעו הן בהגרלה והן בקביעה למי יקבל איזה חלק בארץ כשזה בצורה שבטית. זאת אומרת, אז היום אין לך שבטים, אבל יש לך לפחות קהילות. עכשיו אנחנו למשל, נגיד כאן יש כמה צופים, ואנחנו מזדהים עם כך וכך דברים, ויש לנו סוג של הנהגה בדרך ההזדהות עם אותה צורה של חיים. אתה יכול להקים קהילה שבטית. הקהילה השבטית יכולה לנוע קודם כל משינוי מהותי בעולם הפנימי שלנו, ומבלי לצאת מהמערכת לקיים מערכת חוקית, לא קאט ולא כלום. זאת אומרת, אני מניח שאם הייתי עושה שידור והיו צופים בו עכשיו 10 מיליון איש, או 5 מיליון, לא משנה כמה, אני אומר על כל העם, סוג של משאל עם, ולא הולכים לפי אג'נדה של ליכוד, מחל, שפחל וכל המפגרים, אומרים להם בשפה שלהם ריסטארט, ניקיון כללי, אין יותר כנסת, אין יותר, יבואו אנשים כמו חיים, כמו אליעזר, כמו דוד עזר, לא משנה מי, וכל אחד יגיש. היום זה אפשרי, יש רשתות חברתיות, יש שם מיליונים, יש טלוויזיה. כל אחד יגיש את המצע שלו לרעיון שהוא רוצה שהקהילה שלו תהיה. עכשיו שימו לב, נגיד עכשיו יש 1 מיליון צופים לצורך העניין, והמיליון צופים מתוכם 500,000 אומרות, שמה, מתוך כל מה ששמענו מכל אלה, או מיליון איש מתוך 5 מיליון, אומרים, שמה, אנחנו הולכים עם ההצעה של חיים עיקר. מה ההצעה של חיים עיקר? אני אומר ככה, קודם כל תנו לי, אני רוצה את יהודה ושומרון, אני מנקה משם את כל מה שיש שם, ובונה שם את החלקת אלוהים של הקבוצה של 1 מיליון איש שבא איתי. מה זה אומר? זה אומר ככה. אומר, תראו, מה יהיה במקום הזה? קודם כל, אני פורס תוכנית. אומר, תשמע, קודם כל, כל אחד מהמיליון הולך שותל מחר בבוקר עץ פרי באזור שקיבלנו. עץ פרי, כל אחד שותל 3 עצי פרי. זאת אומרת, עכשיו, כי קודם כל כתוב, כי המצווה הראשונה בארץ, שאתה רוצה להיכנס לארץ ישראל, לא, עכשיו אנחנו בגלות. זה שאתה חי במדינה, מדבר עברית, אתה בגלות, אל תתבלבל. מי ששולט בך, מלכת אנגליה, לימונצים, בבונים, ממשל, ממשל לא חוקי, ממשל אנגליה, משפט בריטי, שכח מזה, אתה לא בגאולה. הדבר היחידי שאתה יכול לעשות עדיין זה אולי להתפלל,